What's that? בוקר טוב, מה שלומכם? אני ניסן קץ, אני המנכ"ל ושותף בסטארט-אפ שנקרא Make My Day. קצת עליי בכמה מילים, אני לא מגיע מרגע טכני, בעברי בכלל הייתי מפיק ובימה של סרטים, הייתי בעבודה הקודמת שלוקח רעיון, הופך אותו למציאות, עומד על במות ועושה פיץ' לסרטים, היום אני בעולם, כבר כמה שנים בעולם הטכנולוגי, כשהמוצר הוא משתנה. במקרה שלנו, אני קצת אתן, קצת אספר על מה אנחנו עושים כחברה, ואני אלך למקומות של המעבר לרכבים חשמליים היום, וההזדמנויות שנוצרות, בעיקר ההזדמנויות הכלכליות שנוצרות לחברות שונות ובתעשייה. אז קודם כל אלינו, Make My Day, אנחנו מתעסקים בעיקר בנושא הבעיות של טעינה. נושא הטעינה של רכבים חשמליים זה עדיין אחד החסמים הכי גדולים של מעבר לרכבים חשמליים. לא משנה אם אתה נהג פרטי, אם אתה נהג של חברה, צי רכב, כמו שגם את הצבא, אתה עדיין צריך לחשוב לגבי מתי להטעין את הרכב, איפה להטעין את הרכב, האם הבטריה שלי, האם הרכב יספיק להגיע לכל היעדים שלי במהלך היום, זמן הטעינה הוא ארוך, מה אני עושה בזמן הטעינה, יש פה בלגן לגבי סוגי עמדות, המחירים, יש פה סוג של באמת חצי כאוס, מה שנקרא. וזה דיברתי באמת על נהג אחד, השבוע על צי רכב, שרוצה לעבור לחשמלי, שם יש בעצם, הוא צריך לחשוב לא ברמה של נהג אחד, אלא איך לחשוב כמנהל צי, אני בעצם מנהל עשרות או מאות רכבים חשמליים, מתי כל אחד יטעין ואיפה בתוכו, האם איך אני שולח למשימות שלי שלו, של הצי, רכבים עם כמות עם הבטריה והריינג', כמובן הטווח של הרכב, האם הוא מספיק לכל הילדים. מצד שני יש פה בלאגן גדול, מצד שני יש פה הרבה צורך וערך לציים ולחברות לעבור חשמלי. שתי סיבות עיקריות, אחת זה הפחתה של CO2, שהרבה פעמים מחויבים לעשות את זה, דבר שני זה כמובן קוסט, כסף. רכב חשמלי, גם ברמת החיסכון מעבר דלק או סולר או חשמל, וגם מבחינת התפעול שלו, בהרבה יותר זול, אז יש פה בעצם ערך כלכלי מאוד גדול לחברות ולצעים לעבור לחשמלי. אממה, אין להם את הכלים היום לעשות את זה באמת בצורה די, כמו שאמרתי, בעיקר נושא הטעינה עדיין בום לחסמים. אז אנחנו ב-Make My Day מפתחים בעצם מה שנקרא EV Charge Optimization, גם לנהג, גם לצעים. איך אנחנו עושים את זה בכמה מילים, אנחנו בעצם לוקחים דאטה. אנחנו מאמינים שבשביל באמת לתת פתרון מלא לטעינה, אנחנו צריכים להבין את הנהג, צריכים ללמוד את הצרכים של הנהג, אנחנו צריכים להבין את הצרכים של הצי, אנחנו ממש מתחברים לתוכנת ניהול הצי, יודעים מה המשימות של הצי, אם זה נהג אנחנו לומדים אותו. אחרי שאני יודע את הדאטה על הנהג, אני יודע שדוגמה, היום אתה צריך לנסוע מחיפה לבאר שבע. אני מחובר גם לרכבים עצמם, אני יודע מה מצב הבטריה, אבל אני גם לומד את הבטריה. היום כשאתה נכנס לרכב חשמלי ואתה רואה, מתחיל עם, יש לך טווח של 400 קילומטר, זה לא באמת יהיה לך 400 קילומטר בסוף. יש פה הרבה פרמטרים שמשפיעים על הבטריה, אם אתה נוסע בעליות, אם אתה נוסע בירידות, אם אתה מפעיל מזגן ועוד, אנחנו בעצם מנתחים גם פה את הבטריה ונותנים את הטווח המדויק יותר. ואני מחובר גם לכל תחנות הטעינה באזור, ואז אני לוקח את כל הדאטה הזה, גם הנהג צריך להגיע, גם מה הצי צריך לעשות, גם מצב הסוללה והמצב האמיתי שלה, גם תחנות הטעינה, יש לנו אלגוריתם שפיתחנו, במיוחד בשביל זה אנחנו עושים פה בעצם אנליזה של הדאטה, ואני שולח חזרה גם לנהג וגם לצי, מעין פתרון מלא לגבי הטעינה, לדוגמה, אני נותן מעין מסלול אופטימלי לנהג בזמן אמת, כולל הטעינה. אמרנו, אבל הוא צריך לנסוע בחיפה לבאר שבע, בואו בהנחה, יש לו פה X אחוזים, 30%, 40%, לא משנה, 80% גם, אני בעצם מוביל אותו לתחנת הטעינה על הדרך שלו, אומר לו כמה אפילו זמן להטעין, זה מאוד חשוב, כי אני חושב פה שהיום אתם יש לכם רכב
גז, גז מלא, דלק מלא, אבל בחשמלי, זה אומר שאם אתה עכשיו בעצם עושה 100% או 80%, שזה בדרך כלל הגבול שעושים בחלוף חשמליים, אז אתה גם צריך לבזבז זמן יותר, זה כבר לא דקה שנכנס ומדלק, וגם אתה משלם יותר, כי תחנת טעינה ציבורית עולה הרבה יותר בדרך כלל שיש לך בבית או בעבודה. אז אנחנו יודעים להגיד לנהג בדיוק כמה להטעין, כי אני יודע למה הוא צריך להגיע, הוא מוצר בטריה, אני אומר, אולי הוא צריך רק להטעין 20% בשביל להגיע ליעד לעבודה או לבית שלו, ואז הוא גם חוסך זמן וגם כסף. אנחנו גם יודעים לחבר בין מה שהנהג צריך לעשות לבין הטעינה, אם אתה רוצה, תכף אני אגיע לזה גם ברמה הכלכלית, אם אתה רוצה ללכת לסופרמרקט, יש לך קניות או לאכול, אתה כבר נמצא בתחנת טעינה, יש פה צמוד כבר סופרמרקט, זה לוקח חצי שעה, בוא תעשה את החיבור, אנחנו בעצם נותנים ממש פתרון מלא בזמן אמת, הנהג לא צריך לחשוב יותר על מתי להטעין, איפה להטעין, וגם הילד צי כנ"ל. זה קצת עלינו על Make My Day, שתראו מה אנחנו עושים, אבל היום אני יותר רוצה לספר על זה, פה השקפים עוברים לי בעברית, הכנתי למיוחד מפה, אני קצת עוד אספר על לאן השוק הזה הולך, ומה ההזדמנויות הכלכליות שאני רואה מהניסיון שלי, מפגש שעולות מהמעבר לרכב חשמלי. אז קודם כל יש היום טרנד, כמו שאתם יודעים, מאוד גדול לעבור לחשמלי, זה מתחיל בכלל מלמעלה, זה מתחיל ב-eye level של ברמה הגלובלית, של כמובן שמירה על כדור הארץ, היה COP26 בגלסגו, מדינות, העולם אומר, עוברים לעולם יותר ירוק עד 2030, 2050, זה יורד מהמדינה, מהרמה הגלובלית למדינה, כל מדינה נותנת את האחוזים שלה, ואז זה מגיע גם לחברות, פתאום חברת חשמל, פתאום חברות מקבלות החלטה גם, הן צריכות להפחית ה-CO2, איך עושים את זה? 25% מהפליטות קשורות לתחבורה, אז אומרים בואו נעביר את הצי שלנו חשמלי, וככה אנחנו כבר עומדים ב-25% מההתחייבות שלנו, ויש פה בעצם מגמה עולמית של מעבר לרכב חשמלי, ויש פה הרבה מדינות בעולם, סינגפור, קונג, שנותנות תקציבים אדירים לכל חברה שעוברת לחשמלי, בקיצור, הכיוון הוא חשמלי. ופה אני עכשיו אעבור קצת מתחום לתחום, ומה השתנה ומה ההזדמנויות פה, עוד פעם בעיקר בקטע דווקא הכלכלי. בואו נדבר קודם כל על מה שנקרא יצרני הרכב. אם בעבר יצרני הרכב היו יצרנים שנקרא תעשייה מאוד מסורתית של יצרנים שאתם מכירים כבר 50 שנה, 60 שנה, אפילו 100 שנה אחורה, העולם השתנה קצת, היום יש פה, מתעצים הרבה חברות חדשות, כמובן, הכי מוכר זה טסלה, שכבר לקחה פה נתח שוק מאוד גדול והשווי שלה קפץ מעל הרבה מהחברות המסורתיות, אבל זה לא רק זה שיש פה חברות חדשות שבאות הרבה דרך אגב מסין, סין מאוד מאוד שולטת מבחינת יצרני רכב חדשים שנמצאים בשוק ולוקחת ממש נתח מאוד מאוד גדול מכל היצרנים שאתם מכירים האירופאים או היפנים או האמריקאים, אבל כל המודל העסקי קצת משתנה פה. אם בעבר יצרני הרכב הרוויחו בעיקר ממכירת הרכבים ואחרי זה מכירת חלקים, פה נושא של תוכנות ושל חדשנות הופך להיות מקדימה. בעצם היום חברות רכב הן יותר מספקות שירותים ועושות כסף משירותים. לא סתם על טסלה קוראים לה בעצם סוג של, מה האיכות של טסלה מינים ואחרים, שזה נושא סוג של מחשב לגלגלים. יש שם מעמדים לך את זה, כי אבל גם תוכנות, לא יודע בשביל כל שבוע יש לו פה טסלה, אז אם אתה יודע, יש שם, אתה קונה רכב היום, יש לך אפשרויות לשדרג את התוכנה בעלויות לא מעטות, ובעצם היום טסלה וחברות אחרות משדרגות מאחורה, מהבקאנד, בעצם כל פעם משרתות עדכוני תוכנה, כרגע עדכוני תוכנה נגיד בטסלה זה דבר שהוא עדיין חינמי, אבל המודל העסקי אומר שאתם פשוט תשבו ויציעו לכם, תקבל, תלך רכב חשמלי ותקבל בעצם עכשיו אופציה לעדכון תוכנה שישפר את הרכב שלך בצורה פלאית, יכול להיות ברמה של טווח, יכול להיות ברמה של דיגיטלים אחרים, וחלוט, צריך לשלם עכשיו על עדכון תוכנה, ישפך את הרכב בצורה משמעותית, והכל נעשה מרחוק דרך הענן, והמודל
מודל מספרי של שירותים ותוכנות, זה בעצם הדבר הבא שקורה פה בתחום הזה של רכבים חשמליים, וכאמור עם יצרנים חדשים שנכנסים לשוק. פה גם בישראל, מאז הפעם האחרונה שחברה ישראלית ייצרה רכב בישראל, לא נותנת, זה היה סוסיטה לפני המון המון שנים, יש פה חברת אנשי שבעיות, דרך אגב לא רחוק מכאן, מתחם שנקרא סיטיזון, שאף גם לעיריית תל אביב, יש חברה שנקראת סיטי טרנספורמר, מייצרת רכב חשמלי שכבר נמצא בגרמניה ועוד מעט הולך להיות בשוק, אז גם חברות ישראליות היום בעצם מתחילות לייצר רכבים, כי זה העולם משתנה בנושא הזה. בואו נעבור קצת לנושא אחר. רכב חשמלי, הזדמנות שיש פה כמובן, זה נושא הטעינה. ברגע שרכבים חשמליים צריכים טעינה, חברות חדשות בארץ, בכל העולם קמות, ונותנים שירותים בטעינה. זה מתחיל בשירותים לטעינה פרטיים לאנשים בבית, לטעינה שצריך להטעין, לשים מטען ביתי. זה כמובן לתחנות טעינה ציבוריות, אם זה לבתים משותפים, אם זה לחברות מציעי רכב, אז חברות חדשות קמות גם בארץ, מציעות שירותי טעינה, ולא מזמן שמענו שגם סלקום יש להם היום כבר גם כן שירותים של טעינה, זאת אומרת, השוק מבין שיש פה הזדמנות למודל מסחרי חדש, כרגע דרך אגב הוא לא ממש רווחי, כמות הרכבים בכביש היא לא גדולה, אבל אם, כמו שאתם רואים פה, של סלקום הולכים להציע איבי, אני בטוח שגם רבי לוי יציע תחנות טעינה, וכל הנושא של טעינה זה בעצם שוק חדש עם הזדמנויות באמת מאוד מעניינות עבור החברות במשק. נושא אחר, איפה אתה שם תחנות טעינה? איפה שמים בעצם היום תחנות טעינה? אם בעבר תחנות טעינה היו בתחנות, בוא נגיד בעבר, תחנות דלק, היית שם בעיקר בכבישים מהירים, איפה שיש צורך בביקוש, היום גם פה הדברים משתנים, מבינים שבעצם תחנת טעינה, יש לה צריכים לחשוב על מה הנהג עושה בזמן הטעינה. זמן הטעינה היום הממוצע הוא בערך של תחנה מהירה, זה בערך 30 דקות, מה הנהג עושה בזמן הזה? אז מתחילים לשים תחנות טעינה במרכזים כמו בקניונים, במולים, וגם פה יש פה בעצם מודלים עסקיים חדשים שתצאים. בארצות הברית וולמארט שמו ולא מעט, וולמארט זה רשות הסופרמרקטים והכל בבין הגדולים בארצות הברית, שמו תחנות טעינה בחניה שלהם, ולפעמים אפילו הם מרוויחים הרבה יותר מזה שאתה קונה עכשיו ב-100 דולר בוולמארט, משהו שאתה מתאים בכמה דולרים, אז נותנים לך בעצם לפעמים טעינה, תקנה ב-100 דולר, תקבל טעינה חינם. אני יכול לספר לכם שאני נסעתי ברכב חשמלי, אנחנו עושים כרגע פיילוט עם אחד מהיצרנים פה בארץ, מהיבואנים, ועשינו, נסענו לאילת עם רכב חשמלי, והיינו צריכים לעשות עצירה אחת בהלוך, עצירה אחת בחזור להתאים, ופתאום מצאתי מסעדות חדשות שאף פעם לא ידעתי להן. זאת אומרת, ברגע שאתה מתאים, עכשיו, מה אני עשיתי בזמן, הראה לי שיש לי בעצם 40 דקות עכשיו לחכות, אמרנו, אוקיי, בוא נאכל משהו. התחלנו להסתכל, ראינו להם מסעדה, פתאום גיליתי מסעדה חדשה במצפה רמון, שבמקרה הייתה לתחנות טעינה, יכול להיות שעוד מעט מסעדות. החליטו, כשאתה פותח מסעדה חדשה, אתה לא תחשוב, אולי פעם היו עושים אולי מסעדה ליד התחנה המרכזית, כי קשם עובר המון אנשים, היום אולי בעצם תפתח מסעדה ליד תחנות, מרכז של תחנות טעינה, כי יש שם הרבה אנשים שהולכים לחכות הרבה זמן לטעינה, ובזמן הזה בדרך כלל הם מחפשים לאכול, לשתות, לקנות משהו. ועוד פעם, עוד הזדמנות כלכלית לסוגים שונים של חברות ועסקים בתעשייה בהקשר של רכבים חשמליים. אפרופו בהקשר הזה, גם חברות הדלק והנפט הגדולות היום, אם זה בעולם, כמו ביפי, של, שפרון, ואם זה גם בארץ, סונול, פז, דלק, הם כולם מבינים שאם יישארו באותו מודל של תחנות דלק, ודרך אגב, גם הם, הרבה מהכסף שהם מרוויחות בסופו של דבר, זה מחנויות הנוחות שיש, זה ילו ופז, עם תחנות הנוחות שיש בכל תחנות הדלק, הרבה מהרווחים שלהם בסופו של דבר מגיעים משם, וגם הם יודעים שאם הם יישארו עם המודל הזה, עוד 10 שנים לא הרבה אנשים ייכנסו לדלק, ומתחילים לעשות בעצם שילוב של מה שנקרא הטעינה, שהם שמים בתחנות הטעינה, וגם צמוד לחנויות הנוחות שלהם, והם נותנים לך קופון.
קופונים, בוא תתאים, תקבל פה קפה, תקבל ארוחה, או עושים בעצם קומבינציה בין החנויות לחוט לבין התדלוק. עוד נושא שכמובן עולה ממעבר לחוד חשמלי, דיברנו על טעינה, יש פה בטריות, וגם פה יש פה כבר חברות חדשות שקמות, וכל לגבי נושא של בטריה, גם לגבי ניצור של בטריה, גם סוגים של הבטריה, סטורדות, חברה ישראלית שלא יודע אם שמעתם עליה, שהיא טוענת שטכנולוגיה שלה יכול לאפשר טעינה כמעט בשמות של 80% ב-5 דקות, והשקיעו בה לא מעט חברות בעולם. יש פה הרבה הזדמנויות גם בנושא הזה, חברות של יוטיליטיס, חברות מכל הכיוונים עוברות ומחפשות את האפשרויות הכלכליות שעולם הרכב החשמלי יכול לייצר עבורם. דיברנו קודם קצת על צי רכב, תחשבו על כמה כסף באמת צי רכב, אנחנו עובדים בקשר באנגליה עם חברה שיש לה 15,000 רכבים, היא התחייבה להעביר כולם לחשמלי, ויש פה בשבילם ערך מאוד מאוד גדול, כמו שאמרתי, יש להם עדיין גם לצי רכב בעיות, איך לעשות את זה בצורה נכונה, ופה נכנסים גם כל נושא של תוכנות אופטימיזציה למנהל הצי רכב, תוכנות לנהג, יש פה חברות קיימות כבר, חברות שכבר עושות להם טלמטיקס, שירותי טלמטיקס, שירותי ניהול צי רכב, הם מנסות לפתח את זה, גם סטארט-אפים כמו הסטארט-אפ שלי, נכנס לתחום וההזדמנויות פה הם לחברות תוכנה בעצם, יש פה זדמנות מאוד גדולות. קצת כזה, זה ממש לקראת הסוף, אני עוסק את בעצם מה הולך להיות הלאה, זאת אומרת, מה הולך בעתיד, בתחום הזה. מה שאנחנו מגלים ורואים, שמיום ליום יש עוד ועוד ועוד טכנולוגיות. טכנולוגיות לגבי תחנות טעינה סופר מהירות, בטריות בצורה יותר מהירה, תוכנות שונות, כמובן הרכבים משתנים, ובסופו של דבר מישהו צריך לעשות פה סדר. כשנהג רוצה היום לבחור רכב חשמלי, אז יש לו פה כל כך הרבה אפשרויות, כשמנהל צי רכב רוצה לעבור לחשמלי, יש פה הרבה אפשרויות. לא ניגעתי גם לנושאים של ניהול הגריד, ניהול החשמל, איך אתה בעצם באמת, אם אתה מביא עכשיו עשרות תחנות טעינה למרכז הלוגיסטי שלך, אתה לא יכול עם כולם, החשמל לא מצליח בעצם לשרת הכל, אז אנחנו רואים שלפחות מה שאני קורא בעשר שנים הקרובות, עדיין יהיה סוג של אי-סדר, סוג של כאוס, ופה אנחנו כמישהו שעושים את אופטימיזציה בנושא, רואים את הזדמנות עבורם לפחות. אז תודה רבה על הזמן קודם כל, ואני אשמח לענות על שאלות אם יש.